מתן. תודה רבה. אני הולך לנסות להיות מאוד תכליתי ולדבר על מה אנחנו, קצת על מה שחשוב, אבל בעיקר מה אנחנו עושים במעקב. זה באמת מה שאתן מתקלות בו מילדות, וכל מיני דרישות שלנו, מתי מוניטור, מתי לשלוח לאולטרסאונד. אז נתחיל. קודם כל, כשאנחנו מדברים על סוכרות, יש לנו סוכרת טרום-הריונית וסוכרת הריונית. ולגבי כל סוכרת, מבחינת הסוכרת הטרום-הריונית, אנחנו צריכים ייעוץ הטרום-הריוני במיוחד, ותכף נדבר למה. וכמובן, מעקב וטיפול בהיריון, איך אנחנו מנהלים את הסוכר בלידה, ומעקב לאחר הלידה. בסוכרת הריון, שבהגדרתה היא מתפתחת מאוחר יותר, אחרי השליש הראשון, אנחנו מדברים על מניעה, סקר והבחנה שלה, וגם על מעקב וטיפול בהיריון, ניהול בלידה ומעקב לאחר הלידה. למה זה חשוב בכלל? קודם כל, כי הפרעות במשק הסוכר יכולות להשפיע על ההיריון באופן שלילי. אם אנחנו מדברים על השליש הראשון, כלומר, סוכרת טרום-הריונית שהיא לא מוזנת, עלולה לעלות לנו סיכון למומים מולדים, ובשליש השני והשלישי אנחנו בעיקר מדברים על עלייה בסיכון למקרוזומיה, וגם לכל מיני סיבוכים מטאבוליים בעובר. היום אנחנו גם מדברים על השפעות לטווח ארוך, כלומר, הילדים האלה, אם אנחנו לא מאזנים, הם בסיכון גבוה גם כבוגרים, בעצם לסבול מהתסמונת המטאבולית, מהשמנת יתר, מלחץ דם ומסוכרת, גם יותר כאנשים בוגרים. כאן אתן יכולות לראות בעצם שלפי מידת ה-A1C, כך עולה הסיכון למומים. אם מדברים שבאוכלוסיית תקינה הסיכון למום, מה שקוראים מום מג'ורי, מום גדול, הוא בערך 3%, אז אנחנו מתחילים לראות עלייה משמעותית בסיכון כבר בהמוגלובין A1C של מעל 7, כאשר אם אנחנו מדברים על מעל 10, זה כבר 8% סיכון לאיזשהו מום. המומים השכיחים בסוכרת זה בעיקר מומי לב ומומי מערכת העצבים, אבל יש גם מומים אחרים. אז בעצם בייעוץ שלפני ההיריון, כל אישה בגיל הפוריות צריך להמליץ לה על איזשהו אמצעי מניעה, שהוא יהיה יעיל ושההיריון יהיה מתוכנן. בעצם כדי להשיג איזון טוב. אנחנו רוצים לא סתם איזון טוב, אנחנו מעדיפים איזון מעולה. אם זה בטוח ואין לה הרבה היפוגליקמיות, שה-A1C יהיה מתחת ל-6.5, טרם הכניסה להיריון, הרי רוב יצירת האיברים, מה שאנחנו קוראים האורגנוגנזה, רוב יצירת האיברים מתרחשת ממש בשבועות הראשונים, ורובה הגדול בכלל לפני שהאישה מזהה שהיא בהיריון. לגבי השמנת יתר, היא קשורה בתוצאים שליליים על ההיריון, וגם פה צריך לנסות ולטפל טרם ההיריון, לבצע בדיקות סקר לקרקעיות עיניים ולתפקוד הכלייתי. חומצה פולית, ההמלצה היא לתת מינון כפול. בעבר ההמלצה הייתה לתת 5 מיליגרם ביממה, אנחנו יודעים שזה מינון שעכשיו מאוד תרפויטי, ויצאו עבודות שגם הוא עלול להזיק אם נותנים אותו ללא הבחנה, ולכן ההמלצה היא לתת מינון כפול. כמובן להפסיק תרופות שעלולות לגרום למומים, למשל, אם מישהי מטופלת בתרופות לחץ דם, כמו ACE inhibitors או אנגיוטנסין רצפטור בלוקרס, סטטינים למשל, טיפול ואיזון בסיבוכי סוכרת ידועים. מה אנחנו עושים בהיריון? יש לנו ערכי מטרה בצום עד 95, כאשר תשימו לב שאני אישית הדוק יותר, ובהמשך אני אציג גם למה. ככלל הערכים הם בצום עד 95, שעה לאחר האוכל מהביס הראשון עד 140, ושעתיים עד 120. כמובן שהשיקול שלנו, אם להעצים או להקל על הטיפול, תלוי גם בהיענות של היולדת, כמה שיש לה היפוגליקמיה, והאם יש לה חס וחלילה מה שנקרא unawareness להיפוגליקמיה, זאת אומרת, כשבן אדם יש לו אירועים של היפו, אז בעצם יש סימני התראה שמופיעים בגוף, בעיקר סימני התראה העצביים, כתוצאה מעלייה של אדרנלין, ואם האירועי היפו הם חוזרים ונשנים, אז עלולים לאבד את סימני ההתראה האלה. וכדי שסימני ההתראה האלה יחזרו, בעצם צריך שהמטופלת תהיה קצת פחות מאוזנת
לשבועיים בערך, כדי שסימני ההתראה הללו יחזרו. אז הנושא של unawareness זה מאוד מאוד חשוב. אם מישהו לא יודע שהוא הולך להיות בהיפו, הוא פשוט עלול לאבד את ההכרה באופן פתאומי, וחס וחלילה גם למות. אנחנו יודעים שבהיריון, כל הנושא של מד סוכר רציף שנכנס לאחרונה, בעצם זה איזשהו מד סוכר שיושב באור, ובעצם מודד סוכר לא בנימיות, כמו שאנחנו מודדים בגלוקומטר, אלא בחלל הבין-תאי. אז היתרון שלו זה שגם היולדת לא צריכה לדקור את עצמה כל הזמן, היא בעצם יכולה או להעביר איזשהו סקאנר על זה, איזשהו סורק, או שהוא מתקשר עם המשאבה. כשמשתמשים בסנסורים, יש ראיות שיש פחות מקרוזומיות, פחות אשפוזים בפגייה ופחות היפוגליקמיה בילוד, ומקובל גם לתת אספירין. פרופסור עזרא דיבר על הפחתת רעלת, אז במקרה של סוכרת טרום הריונית, החל משבוע 12 עד 16, מקובל לתת אספירין כדי להפחית את זה. כאן אפשר לראות את ההנחיות לעלייה במשקל לפי ה-BMI, אלה ההמלצות, נשים עם BMI תקין, עלייה של בין 1.5 קילוגרם עד 16 קילוגרם, מקסימום בהיריון, ונשים עם BMI עד 30, מקסימום עלייה של עד 9 קילוגרם בהיריון. לגבי המעקב עצמו בהיריון מבחינת הסיבוכים, מעקב עיניים מומלץ בשליש הראשון, ואחר כך בהתאם להמלצותיו. המעקב הזה יהיה תכוף יותר אם לאישה יש רטינופתיה קשה, פגיעה קשה בקרקעית העיניים, אם יש פתאום איזון מהיר מאוד של ה-A1C, איזון כזה עלול להביא להחמרה, וגם אם הסוכרת מאוד מאוד לא מאוזנת. אם יש לנו עדות לנפרופתיה, לפגיעה כלייתית, צריך מאוד מאוד לשמור על לחץ דם מאוזן, מתחת ל-140/90, ולשים לב להתפתחות לחץ דם הריוני או רעלת. משהו פרקטי, לעתים אנחנו נבקש לתת צלסטון, בטא מתזון במיון, כאשר נותנים סטרואידים במינון כזה גבוה, זה כמובן מרע את משק הסוכר, ויש כאן למעשה איזושהי טבלה, שתיכנס גם לפרוטוקול שלנו בהדסה, מה אנחנו עושים עם האינסולין בימים הראשונים, על מנת שהיולדת לא תצא מאיזון. מעקב אחרי העובר ומועד הלידה, אנחנו בדרך כלל נוטים לעשות מעקב כל 2 עד 3 שבועות, כאשר הוא מתחיל בין שבוע 30 ל-32, ואז משבוע 34-36 המעקב הוא שבועי. חשוב לומר שאין הסכמה, אני לפני המצגת בחנתי לפחות 9 קווים מנחים שונים מאיגודים שונים, וצריך לומר שהדבר הוא לא מבוסס ראיות, אלא בעיקרו מבוסס המלצות, כאשר ככל שהאיזון גרוע יותר, ההמלצה היא לעשות את המעקב מוקדם יותר וגם תכוף יותר. אם האיזון הוא טוב, מומלץ היום להשרות לידה סביב שבוע 39, לא כמו שהיה מקובל סביב שבוע 38, כי יצאו סקירות ומטה-אנליזות שמדגימות שבכל זאת התוצאות טובות יותר סביב 39, וזה על מנת להפחית סיכון ל-IUFD. כמובן, אם האיזון גרוע או שיש סיבוכים אחרים, אנחנו מיילדים לפני, וזה לא פרוטוקולרי, זה החלטה פרטנית לגבי היולדת. מה קורה בלידה? בלידה פעילה, המטרה היא לשמור על ערכי סוכר של היולדת בין 70 ל-120. רוב היולדות היום עם סוכרת טייפ 1 יש להם משאבה, ולכן אנחנו כבר פחות נשתמש בפרוטוקול הזה של אינסולין וגלוקוז לווריד, אבל מי שאין, אז יש פרוטוקול שהוא יעודכן, ובעצם לידה פעילה אנחנו צריכים להפחית, או היולדת מפחיתה את משאבת האינסולין ל-40%. אני מפציר בכם שיולדות עם סוכרת טרום הריונית, בשמחה אפשר להתייעץ איתי לגבי האיזון בלידה, ואם לא, אם אני לא זמין, אז עם אנדוקרינולוג אחר. לא כל הפנימאים יודעים גם לתפעל משאבות, ולכן צריך מישהו שאנדוקרינולוג. אחרי הלידה אנחנו מתאימים את האינסולין, מפחיתים כדי למנוע היפוגליקמיות ביולדת, מעודדים הנקה, כי זה מקטין סיכון להיפוגליקמיה בילוד ולהשמנת יתר בילוד, וחשוב מאוד לבדוק תפקודי תריס. לטעמי הדבר הזה צריך להתווסף כהמלצה למכתב. המון נשים יש להם
הפרעות בתפקודי תריס, וחודשיים עד 4 חודשים כדאי לקחת TSH בקהילה. מה קורה כשהסוכרת היא סוכרת הריון, כלומר שהיא לא הייתה קיימת לפני הריון? פה כאמור אנחנו לא מדברים על הסיכון למומים, אין עלייה בשיעורי מומים, אבל יש יותר מקרוזומיה, פר הכתפיים, היפוגליקמיות, לידות מוקדמות, צהבת, עלייה בניתוחים קיסריים, וכמובן בטווח הארוך אמרנו היום יותר השמנת יתר וסוכרת בעתיד. האם באמת איזון סוכרת הריון הוא יעיל? התשובה היא כן. אתם רואים כאן סיכום של המון מחקרים, איזון טוב מפחית את משקל הלידה, מפחית מקרוזומיה עוברית ומפחית סיכון לפר הכתף. לגבי ההבנה, לפני 20 שנה ערכו מחקר שהמטרה שלו הייתה לדעת האם יש איזשהו ערך סף של סוכר, שממנו התוצאות השליליות לאמא או לילוד עולות באופן חד, והתשובה שלו זה מחקר ההפוסטדי, מחקר מאוד מצוטט, רב מרכזי גדול מאוד, ובעצם אנחנו מבינים היום שלגבי כל קבוצה, כלומר גם בתוך טווח הנורמה, ככל שהסוכרים יותר גבוהים, כך יש עלייה בסיבוכים, כולל בניתוחים קיסריים, היפוגליקמיות בילוד, מקרוזומיות וכו'. יש שתי גישות שמקובלות היום כהפחתיות לסוכרת הריונית. יש את השיטה שאתן מכירות בישראל, קודם לעשות העמסה או מבחן תגר של 50, ואז אם הוא פתולוגי, וגם פה יש ערכי סף שונים, לפי נייר העמדה זה אם זה הסוכר מעל 140 מיליגרם לדציליטר, אבל יש כאלה שלוקחים 130, הכל מעלה או מקטין רגישות וסגוליות. יש את הגישה האלטרנטיבית שמתבססת על מחקר ההפו, שהיא לעשות העמסה אחת של 75 גרם. מה שקורה עם מחקר ההפו זה שבמידה ואנחנו נעשה את זה, הרבה יותר נשים תוגדרנה כסוכרת הריון. היום לפי השיטה המקובלת של שני הצעדים, כלומר לעשות 50 ואחר כך 100, אנחנו כבר מדברים בישראל על שכיחות של כמעט 10%. מה אנחנו עושים מבחינת מעקב הריון? אז הדרכה של דיאטנית זה חובה, כאשר העקרונות זה להחליף את המזונות למזונות שהסוכר בהם הוא פשוט או מתפרק מהר, למזונות שיש להם מה שנקרא אינדקס גליקמי נמוך, והמלצות לעלייה במשקל כפי שאמרנו, וכמובן פעילות גופנית אירובית יכולה מאוד מאוד לשפר את איזון הסוכר. אני חוזר שוב להמלצות לעלייה במשקל בהתאם ל-BMI. גם כאן ערכי המטרה הם דומים, בצום ה-95, שעה עד 140 ושעתיים עד 120. אם אנחנו לא משיגים את הערכים האלה תוך שבוע-שבועיים בשינוי אורח חיים, צריך להתחיל טיפול תרופתי. אני מבחינתי הקו הראשון הוא אינסולין, יש איגודים שטוענים שלא חייבים להתחיל בו כקו ראשון, ואפשר להתחיל בטיפול דרך הפה, אבל אינסולין לא חוצה שליה, יש לו פרופיל בטיחות ויעילות גבוה. החלופה יכול לשמש המטפורמין, בשמו המסחרי הגלוקופאז' או הגלוקומין, אבל חשוב להגיד למטופלות שלנו, כי אמנם זו תרופה שלוקחים דרך הפה, אבל היא חוצה שליה, ויש עבודות שמדברות על זה שיש יותר סיכון להשמנה בילדים, יש פחות השמנה אימהית בהיריון ופחות היפוגליקמיה בילוד, אבל ב-40% עדיין צריך להוסיף אינסולין. גלובן יכול לשמש כחלופה. לגבי מעקב העובר, שוב, מעקב תכוף יותר כאשר אנשים לא מאוזנות היטב, להציע השראת לידה בשבוע 39 עד 40. לגבי הנושא של המשקל, נייר העמדה הישראלי אומר עד 4,250 ניתן לידה נרתיקית, בארצות הברית מאשרים עד 4.5, בפועל הרבה בתי חולים כבר סביב 4 קילו ימליצו על ניתוח קיסרי. לגבי איזון סוכר בלידה, פה פחות צריך לאזן את הסוכר, כל 4 עד 6 שעות זה מספיק, כי רובן תהיינה מאוזנות רק מתוקף הלידה עצמה שמפעילה את השרירים. אחרי הלידה צריך לעודד הנקה ולבצע מסת סוכר של 75 בין 6 שבועות ל6 חודשים, כאשר אנחנו בעצם מחלקים את התוצאות לתקינות, אם זה מתחת ל-140, בין 140 ל-200 זה נקרא טרום סוכרת, ומעל 200 זה מוגדר סוכרת, וכל אחת עם ההמלצות שלה לגבי איזון וטיפול.
אז תודה רבה לכם. מצוין, הרצאה מעולה, תודה רבה מאוד לדוקטור מתן אלעמי. רק שנייה אחת.